שלום לכולם, אני נועם, וזהו משחק סטארקרפט 2 ישראלי. השחקן הוא אושו, בתור הזרג הירוק, היריב שלו הוא קאס, בתור הטרן הכחול, והמשחק הזה משחק במסגרת ה-Call for Kings Cup. אנחנו בסיבוב הראשון של הטורניר הזה. Call for Kings Cup הוא טורניר עם פרסים בשווי 1,000 יורו, שאורגן על ידי הומר ג'יי ופוקר סטרטג'י נקודה די. ואושו וקאס הוזמנו להשתתף בטורניר הזה, אז כל הכבוד. דבר ראשון שאושו מקבל הזמנות להשתתף בטורנירים. ועל הסיבוב הראשון לפגוש את קאס לא הולך להיות פשוט בכלל. המפה היא, כפי שאתם רואים, טרמינוס SE, לא מה שאושו אמר, היה פה איזשהו בלבול קטן ככל הנראה, אבל אם אתם צופים ב-GSL אתם מכירים את המפה הזאת. המפה הזאת היא, סליחה, עכשיו הבנתי מה אושו אמר לקאס. אושו אמר לקאס שהמפה אמורה להיות רי ולא SE, אבל זה לא משנה, אנחנו משחקים פה על טרמינוס SE. המפה הזאת, כפי שאתם רואים, היא מפה גדולה מאוד, כפי שאתם רואים במינימפ לפחות. יש לנו פה את הצ'וק לבסיס הראשון של אושו, הנטרל אקספנשן לכל שחקן, והתרחבות אחורית גם כן שיש כאן עם גז אחד שהוא ריץ' וספין גייזר אמור להיות, אבל הוא לא ב-SE. בכל מקרה יש לנו גם כן סלעים שפותחים את הדלת לבסיס השלישי הזה, ומעבר לזה מפה לא רואה בכלל. מפה עם הרבה שטחים פתוחים במרכז, ארבעה זה לנגה טאוור, זה יש לנו גם כן כאן מקום פופולרי לבסיס שלישי, מקום כאן גם כן פופולרי לבסיס שלישי, ומפה לארבעה שחקנים, זאת אומרת שיש הרבה הרבה מאוד מקומות להתרחב. מפת מקרו עצומה, ולרוב רואים עליה משחקים מעניינים מאוד. זרג נגד טרן, הפעם אנחנו הולכים לראות משחק טוב גם כן, אני מקווה. או שהוא לוקח את האקספנשן שלו דבר ראשון ב 15 ספליי או מה שזה לא היה, וספונינג פול לאחר מכן ב-14 ספליי. קאס סטנדרטי לחלוטין עם הדיפו והברקס. אם אתם תוהים מה זה הספליי דיפו הזה, זה ספליי דיפו ניטרלי לחלוטין שהוצב כאן על ידי היוצרים של הפאק כדי למנוע מטרנים וגם כן מ פרוטוסים להציב פיילונים או ברקסים או בונקרים מתחת לרמפה של היריב ולמנוע ממנו לצאת מהבסיס שלו. הדרון הזה של אושו מגיע לכאן באיחור קטן, אין מה לעשות, זה המצב במפות גדולות, והוא לא יצא להיכנס לבסיס של היריב שלו. קאס הולך לאחר המרין הראשון ישר לטקלה, הבחירה מעניינת מאוד, נראה מה הוא עושה עם זה. אנחנו רואים הרבה יותר טרנים הולכים על ריפר מוקדם, בעיקר בשביל סקאוטינג ואולי טיפ-טיפה הרס, אולי הוא חושב ללכת על איזשהו פקטורי מוקדם, אבל זה לא נראה ככה. יכול להיות, יש לו 100 גז, יכול להיות שהוא ילך על פקטורי, לא, הוא הולך באמת על שני ריפרים, וכן, כנראה יעשה קצת סקאוטינג לבסיס של אושו. יש לנו גם כן איזשהו פוז קטן שמסתדר לחלוטין, אני מקווה שכל הבעיות במשחק הזה יסתיימו כבר. אז כן, המפה הזאת היא מפה גדולה, מפה בהחלט טובה הייתי קורא לזה, ואושו פה נגד קאס זה best of one, לא הולך להיות פשוט בכלל לאושו נגד קאס. אם אתם לא מכירים את קאס, בין הטרנים הטובים באירופה ללא שום ספק, מקום 3-4 בטים ליקוויד סטאר ליג, עם כל הקוריאנים וכדומה ששיחקו שם, בהחלט זה מראה שהוא לא רק בין הטובים באירופה, אלא שחקן לא רע בכלל גם כן ברמה עולמית. עכשיו מוציא את הריפר שלו והולך לסובב במפה לראות מה קורה. בדרך כלל יש כאן זרגלינגס בזלנגה טאוורס, אם הוא היה כאן היה מחסל אותו, לא שום בעיה, אבל אושו רק עכשיו שולח את הזרגלינגס שלו לזלנגה טאוורס, אז הם לא יפגשו את הריפר. בהחלט סיטואציה מעניינת מאוד שהייתה כאן. הולך להגיע לכאן עכשיו, ואושו מתחיל להרחיב עכשיו פה את הקריפ, אין לו איזשהו ספיין קולר שיעזור, אבל המלכה לא רע בכלל נגד ריפרים. קאס מוודא שאין כאן בסיס שלישי מהיר, אושו מוודא עכשיו לראות מה קורה, וקאס עכשיו כפי שאתם רואים הולך על one ברקס לתוך קומנס את הבתיים. הריפר הזה עכשיו מגיע מאחורה פה, מתחיל לעבוד על הדרונס, מחסל איזשהו דרון או שניים, לא, המלכה מיד תבריח אותו ותגיד no, not on my watch, תיתן את הספון לרווה הקטן שלה ולא תיתן לו לתקוף, אפילו אולי יחסל איזשהו זרני אחד או שניים, שני קילס כבר יש עליו, זה הזרגנינגס, השיחה הזרגנינג והדרון. ועכשיו נכנס לכאן, רוצה לחסל את הקריפטומר, בחירה מעניינת מאוד של קאס, יודע כמה זה חשוב להגביל את הקריפ של הזרג, אבל לא יצליח בסופו של דבר. ואני חושב שזה סטרקצ'ר, כן, אז הריפר היה עושה לו את ההתקפה המיוחדת שלו שעושה 1.5 מיליון נזק למבנים, הרימון D8 שלו. אם היה הריפר הייתי יכול להראות לכם את זה, אבל אין לו עוד ריפר, נכון?
לא, הוא בנה רק אחד בסופו של דבר, לא בנה שתיים. אז כן, קאס בוחר להתרחב כאן, בסיס מוקדם מצידו, ואושו בתגובה מיד לוקח את הבסיס השלישי המהיר. זה הבחירה של אושו. לזרגין יש תמיד מבחר עצום של בחירות ברגע שהיריב שלהם לוקח פסט אקספנשן, אבל זוהי לדעתי ולדעת אושו גם כן הבחירה הטובה יותר, להתרחב לבסיס נוסף, להיות ביתרון של בסיסים על הטרן, בזמן שהוא עדיין עובד על הכלכלה שלו כאן לכמה שניות בודדות בשלב המוקדם של המשחק. יש כמובן אופציות ללכת על איזשהו סוג של אולין, ביינלינס, רואות שזה אפילו לפעמים, אבל נגד קאס כנראה לא יעבוד. תראו אותו עם הטנק שלו למעלה, סיג' מוד עכשיו מסתיים לו כאן, טנק שני גם כן בדרך, מתחיל לחסום כמה שאפשר פה עם דיפות, עם דיפוז ואיזשהו בונקר גם כן. אושו שלט בזרת הרבה הזה עד לפני רגע, שלח את הזרן לשוק קדים כדי לראות מה קורה, אבל הוא עכשיו יאבד אותו, וקאס רק עכשיו מתחיל את הסטים. זה בהחלט לצופה לפחות מעניין מאוד, כי אנחנו יודעים ששחקני טרן לא התקפו כנראה לפני שהסטים שלהם הסתיים, אז קאס רק עכשיו מתחיל לחקור את הסטים. 170 שניות משחק, הרבה הרבה מאוד זמן במונחי סטארקראפט. ברקסים נוספים גם כן, נבדים עכשיו מתחיל להוסיף להם ריאקטור, אז נראה פה איזשהו שילוב של מרינס וטנקים. בינתיים עוד ועוד זרגלינגס נבנים מצידו של אושו, התקפות של הזרגלינגס וארמור גם כן נחקרים עכשיו, ואנחנו יודעים איך אושו משחק נגד טרן, אנחנו יודעים טוב מאוד, זרגלינגס נגד כל דבר אפשרי, וזה עובד לו וזה טוב וזה משעשע לצפייה, וזה מה שהוא עכשיו בונה פה. באמת זרגלינגס עכשיו ישלח עוד פעם אחד לזנגה טיירס, ישלח אחד קדימה כל הזמן כדי לראות מה היריב שלו עושה בדיוק, והזרגלינגס הזה של אושו עכשיו מגיע לכאן, ואם קאס יצא אז אושו ידע את זה בדיוק ברגע שהוא יצא כמובן, אלא אם כן זה יהיה איזשהו דרופ או משהו שכזה. עכשיו גם כן מציב את הביינינגנס שלו, אנחנו רואים שהגז נכרע, אבל אנחנו עדיין לא רואים איזשהו לר בדרך. עכשיו הנה אושו מתחיל את הלר שלו, כמובן כמה שיותר צריך להיות עם התזמונים של הלר הזאת, ואין את אושו מפסיד לכל מיני תזמונים של בנצ'יז וכדומה, וזה בהחלט לא נעים לראות. עכשיו האובלד הזה רוצה להיכנס לראות מה קורה כאן, אבל המסטור הזה שעולה יבריח אותו. לא, אושו מאבד פה את האובלד הזה, הולך לשלוח כמה זרגלינגס קדימה כדי לראות מה קורה מכל הזוויות, יתחיל לעבוד פה עכשיו על הסלעים האלה. למה לא? יש לך את הזרגלינגס, הסלעים האלה הם עוד דרך מסוים של הבסיסים של היריב, אין סיבה לא לתקוף אותם בינתיים. הרבה הרבה מאוד זרגלינגס של אושו עכשיו נאספים להם, והוא בונה עכשיו עוד 28 זרגלינגס נוספים. מה הוא בדיוק ראה עם האוברלוד הזה? אני לא חושב שהוא ראה שום דבר, הוא לא ראה שום דבר בכלל, אבל הוא יודע דבר אחד, שהזרגלינגס יכולים להשאיר אותו בטוח יותר. עכשיו הוא ראה מדיווק עם מרינס, ומדיווק עם מרינס זה מפחיד, ותראו את אושו מיד מיד מסית זרגלינגס לאחור לתוך הבסיס שלו. מה קורה כשיש מדיווק מלאה במרינס? קאס מביא אותם לכאן לעשות דרופ בתוך הבסיס של אושו, ומה קאס הולך לגלות? זרגלינגס שמחכים לו. המלכה גם כן תבריח את המדיווק, וקאס לא יעשה שום דרופ בתוך הבסיס של אושו. אושו כבר מסיים את שדרוגי ההתקפה והארמור של הזרגלינגס שלו, פלוס אחד גם כן, סליחה, פלוס שתיים גם כן בדרך, ביינלינגס מוכנים להם גם כן, ואושו כבר לוקח בסיס רביעי. בדיוק ברגע שקאס לוקח בסיס שלישי שלו, אז התזמונים של אושו מדויקים לחלוטין. אנחנו רואים פה גם כן אינפסטיישן פיץ של אושו, בחירה מעניינת מאוד לראות אם זה יהיה בשביל הייב מהיר, או אולי אינפסטורים, כי אינפסטורים נגד ה... עזבו שנייה, יש לנו עכשיו פה פוסט של קאס, ועכשיו אושו הולך להגיע לכאן עם כל הזרגלינגס שלו. קאס נתפס לא מוכן ללא סידמוד, ועכשיו כל הזרגלינגס נכנסים פה בתוך הסידג' ליין, מחסלים פה את הטנקים, וקאס מצליח לנקות בסופו של דבר. אבל אושו עכשיו יזרינו פה עוד כמה זרגלינגס אחד אחד, אבל בהחלט זה היה לא איבן טרייד. אני רוצה להגיד, קאס איבד כאן טנקים וכדומה, אושו ראה את זה, שימו לב, בזכות השליטה בזנגת הרוז הוא ראה את זה. קאס הגיע לכאן בחופזה, הוא לא עצר בדרך ועשה סיג' לטנקים שלו, ואושו ראה את זה וקפץ על ההזדמנות ושלח את הזרגלינגס שלו קדימה, ועכשיו הוא מביא עוד הרבה הרבה מאוד זרגלינגס, וקאס עכשיו מבין שזה בא, והוא עכשיו ייסוג לאחור עם הטנק שלו והשני מרינס. ומה יש לנו כאן? הרבה מאוד זרגלינגס של אושו, זה מה שיש לנו כאן. השדרוגים שלהם יפים, אושו עכשיו בונה גם כן הרבה מאוד רונס מאחור. עכשיו אושו מגיע לכאן עם כל הזרגלינגס שלו, מתחיל לתקוף את הטנק הזה, וקאס במצב נוראי. קאס עכשיו נשאר למעשה ללא הגנות, מתחיל לאבד SCVs בקצב מטורף, הטנק שלו אפילו אין לו זמן להיכנס לסיג' מוד. מרינס מגיעים מלמעלה, אבל זה כבר כנראה מאוחר מדי. אושו כאן עם זרגלינגס ו-GG של קאס, אושו מנצח את המשחק הזה. משחק קצר, אבל אין מה לעשות, זה היה משחק מאוד מאוד מוחץ, אני חושב, של אושו נגד קאס. היה לנו כאן בהחלט
מהלכים יפים מאוד של שני הצדדים, אבל אושו ברגע אחד של החלטיות והרבה הרבה מאוד זולינגס הצליח לחסל את הצבא של קאס כאן במרכז המפה, וקאס לא היה מספיק זהיר ולא החזיר את הכוחות שלו לאחור. אושו מנצח את המשחק הזה וממשיך לשחק בטורניר הזה, Call for Kings Cup. אני גם כן אספר לכם שהוא המשיך לשחק בטורניר הזה והפסיד בסיבוב השלישי לנרצ'יו. אם אתם לא מכירים את נרצ'יו, עבר גם כן לקבוצת אמפר לא מזמן, והוא שחקן מצוין, חבר של אושו במשחקי 2-2. היה שם משחק זרג נגד זרג, לא רע בכלל, בסופו של דבר קצת חוסר מזל של אושו והוא הפסיד את המשחק הזה לנרצ'יו, אבל אין שום בושה להפסיד לנרצ'יו. נרצ'יו המשיך לזכות בכל הטורניר וזכה ב-800 יורו לאחר מכן, אז כל הכבוד לו בהחלט על זה, ונקווה שאושו גם כן בעתיד יוכל להרשים אותנו ולזכות בטורנירים. אבל יפה, יפה מאוד, יפה מאוד על ההזמנה, יפה מאוד על הניצחון נגד קאס. ושמעו, קאס כבר צריך להכיר את אושו עם הזרגלינג שלו. אני באמת מצפה לקאס כבר להכיר את אושו. אז תודה רבה לכם צופים קרים שצפיתם, אני הייתי נועם וזה היה משחק סטארקרופט 2 ישראלי.